אני מאוד שמח על הפרויקט הזה. השיח הזה והדיבייט הזה מלמד גם את התלמידים לעמוד מאחורי דברים שהם אומרים. להעביר את המסר בצורה ברורה. נותן לך פתח גם הלאה, זה עוזר לך בעתיד. כי אנחנו אוהבים את זה, כי אנחנו נהנים מהדיבייט. דיבייט זה אומנות השיח, זה החיים. לדעת לדבר אחד אל השני, להקשיב לו, לקבל את דעותיו ולהבין מה הוא אומר. מה שאנחנו מציעים זה תוכנית שמשתלבת במערכת החינוך, ולצד האתגרים החינוכיים של מבחן, של בגרויות, של מבחני מגן וכדומה, יש לתלמידים האלה ערוץ חלופי שבו הם יכולים להצטיין. אני חושב שחשוב שבני נוער ילמדו לנאום ולומר את מה שיש להם לומר בצורה נכונה והמדויקת. תרבות דיבור שלנו מאוד לא מכובדת, מאוד לא סובלנית, מאוד לא שוויונית. ואחד המטרות אצלנו בבית הספר זה באמת לקדם את התפיסה של כבוד הדדי, של הקשבה, של, אתה יודע מה, אפילו ידע. מתפתחת פה גם תרבות של הקשבה, לא רק תרבות של דיבור. בית ספר הוא בית ספר מצטיין ומצוין, שנוקט בשיטה של העשרת הידע, מתן אפשרויות וחשיפה לעוד תוכניות. הדיבייט הוא כלי לחיים, הוא חשוב מאוד, והמוסדות החינוכיים בישראל שיכניסו את שיטת הדיבייט על פי חברת דיבייט לבתי הספר, יהיו למעשה חוד החנית בתהליך החינוכי החדש שמתקיים היום במדינת ישראל, ותהיה תחרות גדולה מאוד להיכנס לבתי הספר האלה. הפרויקט הזה צריך להיות ארצי, לקבל תעודה הרבה יותר גדולה. משום שהוא משמעותי לכל תלמיד במדינת ישראל, קודם כל לכל תלמיד, ובטח לכל אדם במדינת ישראל, לדעת להעביר מסרים בצורה ברורה. השיח הזה והדיבייט הזה מלמד גם את התלמידים לעמוד מאחורי דברים שהם אומרים. הכי נהניתי בעיקר מלנאום, מלעמוד מול הקהל ולהעביר את המסר שלי. הפתרון שלי ייתן מענה לכל ילד באופן אישי ולחברה כולה, להווה ולעתיד טוב יותר. תודה רבה. שזה נותן לך פתח גם הלאה, זה עוזר לך בעתיד, כאילו אם אתה רוצה להעביר מסר כלשהו לילדים יותר קטנים או יותר מבוגרים אפילו, אז נותן לך פתח כאילו ממש גדול. כי אנחנו נהנים מהדיבייט, הגענו לרמה שאנחנו עולים ומאלתרים בתחרויות. מנחים הם מנחים של דיבייט. מדריכים של חברת דיבייט הם מעולים מן השורה הראשונה, כריזמטיים, מקצועיים, מדהימים. תלמידים למדו וראו סוף סוף באמת סגנון אחר של דיבור, סגנון אחר של שיח, אנשים שהם אנשים מאוד אינטליגנטים ויודעים להעביר דברים בצורה מאוד מקצועית, מאוד דידקטית. ההכשרה של דיבייט בעצם בנויה משני חלקים. הפן של העמידה ולדבר מול אנשים, כל ההיבט של שפת גוף, הכלים שהם לומדים, 4 הכלים. הפן השני בעצם זה הפן המילולי. הם מממשים את הכלים האלה בצורה טובה יותר. אני חושבת שזה קצת נתן אחריות כזאת ובגרות לעמוד ממש לנאום כמו מבוגרים, אם אפשר לומר, וזה נתן כזה, לא יודעת, חוזק כזה. עושה חינוך זה תרבות השיח, עושה חינוך זה אומנות השיח, זה לדעת להתבטא, לדעת להציג את הדברים שלך בצורה ממוקדת, לדעת שאתה אחראי למה שהשני מקשיב ומבין. אם אני אצליח להביא עוד בתי ספר שיכניסו את אותה מיומנות של תרבות השיח, מבחינתי השגנו כולנו בתחרות. אתם הדור של המחר. אם תדעו לדבר ולהקשיב, אני בטוחה שתהיו המנהיגים של המחר.